רצו, כשבא זה לקחת אותנו למחנה ריכוז. איך מגרשים אתכם מהבית? לא, לוקחים אותנו, כן, במסעית גדולה. אבל אתם הייתם במסתור, כן. בגלל בקויפה. כן. עכשיו, אתם חוזרות? חוזרות לבנגזי. לבנגזי. ושם? זה קצת מעורבל כזה, אבל... לא, כן, אני... חוזרות לשם, ומשם... אז כבר הגרמנים התחילו במסעיות ענקיות. איך, איך מתחיל הגירוש? אמרו לנו שזה לכמה ימים. למה? כי אתם צריכים לצאת מפה. אתם... באיזה שנה זה היה? לא זוכרת. אמרת לי... כן. 1942. שתיים, בדיוק. אוקיי, ואז בירבה. איך הגירוש בא בצורה של... מה, חיילים באים הביתה? כולם, כן, הולכים, הולכים, הולכים למסעיות האלה, לא עולים למסעיות. כך כמה... איך הידיעה שאתם צריכים לעזוב את הבית באה לאוזניכם? הם באו, הם באו. באו, כן, כן. עכשיו... קחו רק כמה דברים קטנים, אתם לא צריכים כי אתם חוזרים. חוזרים. וידעתם לאן אתם... לא. ואז התחילו לנסוע, ואני זוכרת במסעית, כולנו כמו פרות על המסעית. מי נמצא במשפחתך? כולה, כל המשפחה. זה אומר אבא? זה אומר אבא, אמא, דוד, ודוד הזה, וסבתא, וכולנו. אז... ואת נפגשת לראשונה עם אבא שלך? אבא שלי, שמה, אנחנו כבר היינו עוד בסדר בג'אדו. הם היו עוד בסדר עד שהתחיל המצב ש... אבל אתם מגיעים מבנגזי לג'אדו. וזה לוקח זמן. או שלושה ימים. אני זוכרת שאמרו שלושה ימים שהם נסו ונסו ונסו, כי זה מסעית. מי היה הנהג? לא השם, אבל זה היה כן. אבי, זה איטלקי. לא, לא איטלקי. חיילים. איטלקים, חיילים. זה... היו חיילים ששמעו עליכם בזמן המסע? במחנה, כן. לא, לא במחנה, בזמן המסע. לא, לא, נסו כולם כמו איזה בהמות. וכשעצרתם, אכלתם משהו? מה שהבאנו, מה שהביאו ההורים, מה שהביאו, אז אכלו. והביאו קצת יותר, כי לא ידעו מה יהיה שם. איך וזה... הייתה האווירה בתוך המסעית? או, זה כולם. נורא, זה כולם אחד על השני. יש חיכוכים בין משפחות, בין לא, אנשים? לא, או... לא, לא. הבנגזאים הם אנשים שקטים, אנשים טובים. אנשים שלא אוהבים להילחם או לעשות. ילדים, עולים על מסעית, צוחקים, ילדים. כלומר, יש אווירה... לא, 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 של, לא של פחד עד שהגענו לשם. וזה התחילו, זה היה כנראה ביתנים של צבא. אז את זה אני זוכרת שהביתן שלנו היה ארוך, לא קרשים, לא מיטות, לא כלום, על הרצפה. אז כל אחד שם איזה שמחה או מה בין אחד לשני, וככה הם נשכבו ו... עשו הפרדה, כן. אינטימיות משפחתי. לא, ביניהם כנראה הסתדרו, בין ההורים, בין האנשים. הסתדרו לסדר שאחד לא יהיה, שלא יפריעו, שתהיה, נגיד, המשפחה הזאת, זאת פה, זאת בפחות פה. וזה היה נורא, כי אתה, אין לך מיטה, אין לך קרש, אין לך כלום. ואז התחיל האוכל, שזה לא אוכל. מה אכלתם? מה היו נותנים איזה לחמניה, שכולה כל מיני דברים, לא אפילו לדבר עליהם. וכמו אבן, היו צריכים להרטיב אותה. איך מחלקים את המזון? היה שם קפו. איך חיכו את המזון? הייתה שם קפו. אישה? אישה. משלנו, בתוך המחנה. איך בחרו אותה? היא הייתה כנראה עושה יותר נחמדה לקצין הזה, והוא בחר בה שהייתי יעקה פה. את זוכרת את זה? לא, אבל אותה אני זוכרת מול העיניים שלי. תארי אותה. היא רזה,
עם בגדים שחורים לבשה. היא מבנגזי? מבנגזי. יהודיה. אבל כנראה רצתה שיהיה לה יותר טוב, שיהיה לה אוכל. וזה לא היה אכפת לה. ושאר האוכלוסייה, שאר האנשים שהם היו בביתן שלה, כן. איך התייחסו לאישה הזאת? פחדו כולם. למה? לא יכולים מה, לדבר. מה הייתה סמכותה? כי היא, הסמכותה היא, פחדו, ראו אותה, פחדו, הלכו, שתקו, שתקו. היה לה סימן מסוים עליה? לא, הכירו אותה, כבר ידעו כולם שהיא הקפו. קראו לה קפו? קפו. מכיוון שזה בא ממילה איטלקית? מאיטלקית, כן. אז אמרתם, כן. קפו? קפו, כן. כן. ואז האוכל היה נורא. כי לא היה אוכל. היא הייתה מחלקת את זה בעזרה של עוד אנשים או לבד? לא, לא, בעוד אנשים. שהיא בחרה? שהיא בחרה, כן. ואז התחילה... אין מים. אין מים, אין סבון. ובגדים אין. אמא... הייתה לוקחת איזה סדין שכבר נשאר לה. אמא? אמא. בלילה היה רפל מאוד חזק. והשומרים למעלה מהגדר, כולם... מי היו השומרים? גרמנים. גרמנים. כן. וגם איטלקים. או שהם דיברו גם איטלקית. לא זוכרת, כי היא תמיד הייתה מחבה אותנו, מכניסה אותנו לסבתא, שנינו, רק על יד הסבתא. והיא הייתה מתחת לגדר, בלי שהוא יראה, אז היו באים ערבים, מביאים תמרים, והיא הייתה נותנת לו את הסדין הזה, את הדבר שנשאר. וככה התחיל. ממה התקיימתם? אז זהו, זה, זה קצת... כן, היה להם איזה, לא יודעת איך קוראים לזה, כמו נסורת כזה, כמו... כן, כמו נסורת. אז... ‫בישלו את זה, שמו קצת פלפל אדום. ‫איך בישלו? ‫על אש קרשים ו... ‫עם קנון כזה? ‫לא, מין אבנים וקרשים, ‫ועשו אש, ועל זה הם בישלו את זה. ‫ושמו קצת אדום כזה, ‫כאילו שזה יהיה טעים. ‫אבל לא היה אכפת מה, ‫אכלנו את הכול, מה שהיה. ‫אכלנו את זה. ‫ומה עשיתם במשך כל היום? ‫כל היום התחילה המחלה, ‫והתחילה הכינים, ‫הכינים בתוך האור, ‫בתוך השרות, בתוך הבגדים, ‫בתוך המכפלה של השמלה, ‫הכול רק, ואז התחילה הטיפוס. ‫אין מים להתרחץ, אין סבון, אין כלום. ‫ואין טיפול רפואי? ‫אין, שום דבר. ‫איך מתגברים על המחלה, על המגפה? ‫מתחילים למות. ‫ואז העגלה הזאת, ‫כל יום מוציאים אחת, מת, שתיים. ‫מי היה מטפל בזה? ‫היו איזה אנשים, הייתה לי איזה דודה, ‫שהיא הייתה כאילו רוחצת אותם ‫לפי הדת, היא רוצה שהם ייכנסו, ‫והיא הייתה מכניסה אותם, ‫מכינה אותם, ולוקחים בעגלה הזאת, ‫קוברים אותם שם. שפתאום מהימים הראשונים של המסע במסעית, שראית את זה כ... פיקניק. שזה מין פיקניק, כן. ופתאום תנאים של המחנה. של... זה כבר לא פיקניק. מכמה ימים, ופתאום זה מתארך. כן. איך את מרגישה? ילדה. ילדה, כל עוד שעוד לא חליתי, עוד איכשהו רצה פה ושם, משחקים אבנים, אני ואחותי, ובאים לסבתא, סבתא הייתה קוראת לנו, מחבה אותנו מהפחד שהזה לא יתפוס אותו, שיגר, הקצין הזה. הקצין עם המגפיים שלו עד כאן, ועם ה... בום, בום, בום. ומה הוא היה עושה? עם השוט. שהוא היה מכה? מכה את מי שבא. ככה בריאת ש... הוא היה מכה ברחבה, בתוך הביתן? בתוך הביתן. בתוך הביתן. והוא היה צועק באיטלקית, מי זה הגבר שיצא להילחם איתי? מי זה הגבר שיפתח את הפה? יהודים מלוכלכים,
כל הקללות באיטלקית, אני לא יודעת איך הוא תפס את זה, כל הקללות. והסבתא הייתה מגוננת עלינו, אני ואחותי, וכל הזה היא הייתה מקבלת. עד שהוא היה הולך, אם היה מישהו, היה לו עוד קצת אוכל, עשה איזה שבת, כל הזמן שמרנו על השבת. גם שם? גם שם. איך שומרים על השבת? אם היה קצת, היה לי מישהו עוד קצת שבועית, קצת אני יודעת מה, אז בישלו, עשו כאילו חמין, שמו אותו. הוא היה בא, נותן ביתה, מעיף את הכל, שלא יהיה. ואת זוכרת שבמחנה היה איזה מין שמירה על הדת, היה מקום שזה נקרא בית הכנסת, או תפילות של גברים? הם היו עושים ביחד, את זה אני באמת לא זוכרת, אבל... כי העדה שלנו, נשים דתיים, והם כל פינה חיברו, סידרו שזה יהיה לפי הדת, לפי הדת, כל דבר. אבל פיריהם. כן, אפילו עם כל הצרות האלו, אנחנו שמרנו על הדת שם, מאוד. שבת למשל שם. שום דבר, אין מה לעשות. זה, אם היה חורף, אז בפנים, בקור הזה, עם השמחות. לא, שמרתם על השבת. כן. איך שמרתם על השבת בתנאים האלה? בתנאים האלה, אז אני אומרת לך, קצת האוכל הזה, מה שהצליחו. וכנראה גם, היה להם בטח, אני מתארת לי שהיה להם ספר תורה. שמו בזה, כי היה ביתן גדול והיה ביתן קטן, ששם שתי זוגות, שלוש זוגות. ופה ביתן ארוך, על הרצפה, על הביטון, על זה, ושם שכבנו.